אני מתכבד להזמין את כבוד נשיא המכללה האקדמית הערבית לחינוך, את עורך דין זקי כמאל. מכובדיי, עורכי המכללה, ואנחנו, אם לא ניקח חלק ממנה, כציבור בעל אחריות, זו הקבוצה אשר אמורה לחנך את הדורות הבאים. ואנחנו רוצים אותם שיחנכו על פי תפיסת עולם שהאדם הוא הערך העליון. ואם אני לוקח מצד האנלוגיה, אין דת בעולם, ובוודאי היהדות אשר קבעה את ערך האדם כערך עליון, ללא שום זיקה למוצאו, שום זיקה לצבאו. האדם נברא בצלמו של אלוקים. אמנם במדינתנו אין חוקה כתובה, וזה אחד הפסולים הרציניים ביותר במשטר של מדינת ישראל. והגיע העת, לפחות יש לי יסוד להאמין, שכל אלה שיושבים על הבמה הזאת יהיו אנשי החקיקה בעוד פחות מ-19 ימים. יש לי יסוד שאתם צריכים לחשוב שהציבור הזה הוא גם, אם אתם סבורים שהוא פסיבי, לא היא. הציבור הזה איננו פסיבי. הציבור הזה הוא ציבור מאוד אקטיבי. וכמו שנמצא בציבור אולי מבחינה מסוימת תדמית של חלוקת אזרחי מדינת ישראל בין אזרחים יהודים וערבים, זו טעות. מדינת ישראל יש בה תושבים ישראלים שהם יהודים וערבים. מדינה שלא השכילה לאפשר לאזרח הלא יהודי בתוכה, ולו על פי הדוקטרינה של מדינת ישראל כמדינה יהודית ודמוקרטית. היהדות מדברת על הגר. אם אנחנו אפילו נשתמש באותם ביטויים של לאומנים יהודים, איפה מעמדו של הגר במדינת ישראל? העם הזה שיושב כאן מייצג נאמנה, ציבור, נאמן למדינת ישראל, לאו דווקא בגלל הרוב היהודי בלבד, אלא בגלל שהוא מאמין, כאן נולד, כאן ימשיך להישאר, כאן ימשיך להתקדם, כאן ייאבק על זכויותיו, ולא יעזור לאיש. אנחנו רוצים שותפות בכל דבר. כאן יש ציבור מרצים שהם קובעים את גורל החינוך, לא רק של ערבי ישראל, אלא דומני במדינת ישראל. כי אותה מחנכת, אותו מורה לפיזיקה, למתמטיקה, לחינוך בגיל הרך, אם הוא לא יהיה עם ויז'ן, עם חזון, הוא לא יוכל לחנך לאהבת האדם. אנו חלק ממדינת ישראל, נפעל כמיטב יכולתנו להגיע לשוויון, להגיע להשתתפות בהכרעה הלאומית, ואני מאמין שיבוא יום, וגם מציבור הסטודנטים שיושבים כאן, אלה שיסעו גם בנטל. אני מאוד מודה לכם על ההקשבה.